No, pas grave, mais Manali, autant de passe. Tu peux nous les. Take a picture of the Mapal. I'll get one of the first. I'm going to take a picture of the מטר. So this place, yeah. Take a picture of the base. It's a convoy. שני הצירים שמובילים מהודו לאזור של קשמיר כזה. הציר הזה הוא ציר אסטרטגי שהוא בשליטה ותחזוקה של הצבא וניתן לעבוד ולתקן את הכביש משהו כמו 3-4 חודשים בשנה. כל החורף הכביש הזה סגור, הוא משמש ציר אספקה ראשי לכוחות הצבא שפרוסים לאורך הגבול הסיני לאזור של לב ולאזור של קשמיר. הכביש הוא ברובו דרך עפר קשה מאוד, עמוסה מאוד במשאיות ובשיירות של הצבא. הכביש חוצה את מעברי הערים הגבוהים ביותר בעולם. Here is more strong. Everything is higher and more wild. זה המעבר. זה הנקודה הגבוהה ביותר בפס. מכאן הכביש מתחיל לרדת. אנחנו בנקודה של 4046 מטר ופה מקדימה זה הערים של לאוד. You can see the end of the clouds which is coming from Manali. And you see the river down? Yes, Chandra. Chandra? Chandra. Chandra River. From Chandra. גהורי טיפוסי, זה הצורת בנייה שלהם.
ופה אפשר לראות את השדות שלהם. זה מפל שיורד לכביש פשוט. זו דבה טיפוסית, שזה נחשב מסעדה מקומית שבו אפשר לאכול ולשתות. יש פה מקדש בודהיסטי. אנחנו נמצאים בכפר שבו יש צ'ק פוינט שצריך להראות את הדרכונים ולקבל את האישורי מעבר. אפשר לראות את המשך הדרך לג'יספה ול... God bless you. Chandra Ville. Chandra Pogesha Anaki. זה העמק שלאורכו אנחנו נוסעים. פה למעשה ישנם שני גשרים, יש בגשר הזה ויש את הגשר שבו הזה. יש פה גשר ענקי. פה רואים שני מפגשים של מצד ימין זה אדרה או טנטרה והנדרה. You see, on the end of the town, there's a big building with red, green roof. Mm. Yes, this big is one. The hotel of government, Himachal Tourism. Hotel name Chandrabhaga. एक नीचे जरा उठ रहा ना तालू रह गया ना तो डकित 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 ना वे पुलिस भी करने הדרך שהגענו אליה למגזר
מצד שני, זה הדרך שאנחנו נמשיך לנסוע לג'יספה. זו עיר המחוז. מנדלה לתקרה, בתוך המקדש. אפשר לראות את המנזר הבודהיסטי שהיינו בו קודם. קרדנג. קרדנג. זה הווילג' קרדן. וה... Seven Sisters. Nuns. פה, החיות, הנזירות הן פה. בקילומטר וחצי. וכאן זה ה-Seven Sisters. אנחנו מחכים שהמסעית תתמלא, רק אז נזוז. כאן ממלאים את המסעית. בוקר, ג'יספה, הערים יושבים, העננים יושבים על ה... הרים, מראה משגע. זה להול ולי. הבתים האלה זה ג'יספה שאנחנו ישנו בלילה. השקע נמצא כאן, איך קוראים לו? היה אני ארמון שהיה של המלך של האזור הזה. במבצר הזה יש 108 חדרים ויותר מ-1000 בני השנים. כל עץ התקרה זה מוטות שתי וערב. הרצפה היא בוץ מודק. זה המיטינג רום של ההמון, של המבצר. המבצר היה בעצם בשימוש עד
מלחמת העצמאות שלהם 1947, ואז המשפחה עברה למנאלי. המקדש של המשפחה. פה ספרי התפילה. המקדש הוא מקדש בודהיסטי. זה הספרייה. איך הדרך מתפתלת? אנחנו עולים מהכביש למנצר הבודהיסטי הזה, להגיע כל הדרך. שרייק. התקופה שאנחנו מטיילים זה שיא הפריחה. כל ההר הוא פורח מסביבנו. ותלוי בגובה, ובכל גובה יש את הצבע שלו. פה למשל אנחנו בעיקר השטח צבוע בצהוב. זה נראה כמו החרדל אצלנו. כל מה שאני מצלם, זה אני מצלם מנקודה אחת. חזזיות על הסלע. הסטופה של המקדש. תמונה מהחצר של המנזר. For us.
זה אנחנו רואים בחדר האחורי בתוך המקדש. אתה רואה יותר טוב אותו? בוודאי. קודם היה לי התרועה בפנים. גם אותה אפשר לראות עכשיו את הראשים מעל הפסל. שקל לי. אנחנו בקומה השלישית של המקדש ופה נמצאת הספרייה שלהם. He said these are the flowers to make, you know, medicine, but he won't know. He only know that he has to pick this flower and make it dry. And make it dry. פה אפשר לראות חברה הודית שמארגנת טיולי אופנועים. הקבוצה היא גרמניים, והם ישנו איתנו ביחד במלון.